Miren, esta tiene la etiqueta $39, $15 con la etiqueta puesta. במזבלה הזו, באמצע מדבר אטקאמה שבצ'ילה, שוכבים בערך 100,000 טונות של בגדים שנזרקו לפח. חלק מהם חדשים לגמרי, עדיין עם עתיקת. הם שוכבים באמצע המדבר באין דורש. Esta ropa viene de Estados Unidos, de Canadá y últimamente de Asia. הבגדים האלה הגיעו לשם הישר מרשתות האופנה. כל שנה הרשתות מעבירות טונות של בגדים משומשים או פגומים מהחנויות והמפעלים שלהן באירופה ובארצות הברית אל נמל פטור ממכס בצפון צ'ילה. שם סוחרים מקומיים קונים את כל הבדים שהם צריכים, ומה שהם לא צריכים מגיע בסופו של דבר למזבלה הזו. Entiendan eso que esto es reciclaje, no es digamos un vertedero. זה לא קורה רק בצ'ילה אלא בעוד מדינות עולם שלישי. תעשיית האופנה נחשבת היום לתעשייה השנייה הכי מזהמת על פני כדור הארץ. שנייה רק לתעשיית הנפט. היא אחראית ל-35% מהמיקרופלסטיקים בים, וכמובן למאות אלפי טונות של פסולת טקסטיל שמוטמנת באדמה או נשרפת מדי שנה. בכל שבוע גאנה שבמערב אפריקה מקבלת 15 מיליון פרטי לבוש משומשים שנשלחו מהמערב. This place is serving as a dumping ground for textile waste. In the name of second-hand clothing. 40% מהבגדים המשומשים האלה נזרקים ויוצרים קטסטרופה סביבתית. It also becomes really dangerous for people when they're swimming because they're like rolling back and forth and it'll hit them and then also hits the fishermen's boats and wraps around their motors. חברות האופנה היום מוציאות 52 קולקציות בשנה. זה אומר שבכל 5 ימים כשתיכנסו לחנות ותחזרו בעוד 5 ימים, הבגדים השתנו לגמרי. למה? כי אנחנו מייצרים הרבה מאוד בגדים וזורקים אותם. אם לא בא לכם שמדינות עולם שלישי יהפכו להיות פח הזבל של הבגדים שאתם קונים, יש פתרונות. לקנות פחות בגדים, להחליף בגדים זה עם זה, ואם כבר קונים, אז עדיף משהו איכותי שיחזיק לאורך זמן, ולא משהו דפוק שנזרוק לפח בתוך זמן קצר.